עכשיו אני צריך להזכיר איך קוראים לך. מעיין, מעיין. לא, לא. הוא עליי. איך אומרים את הקלינק בייל הזה? הוא זוכר, הוא זוכר. וואי, וואי, וואי. הוא זוכר. אני גם יושב בצד. למה בצד? תתקרב אליי אז קצת. אני לא יכול, הם מצלמים. נו, אז מה? תתקרב, יעשו את זה, זה יתפקס. אבל בסדר, יש פה ווימן פאוור, שזה כל מה שרצינו, נכון? אל תרגיש מאוים, אבל אנחנו לא נושכות. א', אני דואגת שאנשים ירגישו מאוימים. הבנתי. רגע, שנייה, אני אציג אותך. אישה חזקה באולפן, סיוון קלינבייל. הצלחת? בבית תגושה. קלינבייל, כן. עורכת דה מרקר, כבר 4 שנים, נכון? מי סופר? 4 שנים. אימאלה. ובעיקרון, כבר רצינו להביא אותך הרבה זמן כדי לדבר על כלכלה, אבל קרו דברים. טבח, לא... אז את מי? אני מנירוז, אני מנירוז, כן, אני במקור מנירוז. צריך להגיד, עזבתי לפני הרבה מאוד שנים, 200 שנה בגילי, אבל כן, הוריי מנירוז. מה שקורה בנירוז, בנירוז הזמן את כפה. את מבקרת הרבה? אני נמצאת שם די הרבה, כן. אז תסבירי לנו את הזמן כפה. הזמן כפה זה קיבוץ יפהפה, ואז אתם עומדים ליד בית, והוא שרוף כולו. והבית לידו שרוף כולו. ובהמשך הרחוב יש בית שנוטץ לחלוטין, וליד יש בית שספג RPG. ואתם רואים איך כל הקיבוץ כולו בעצם נכבש, איך בכל הקיבוץ כולו, מי שהיה בשבת של השבעה לאוקטובר בקיבוץ, הסיבה שהוא חי או מת, זה מזל. בואו ניתן קצת מספרים שנייה כדי לתת קונטקסט לאנשים שלא התבלבלו עם נחל עוז. כן, שזה הכי מעצבן. כן. בנירוז גרים כ-400 איש, ובעצם 117 מהם, או ממי שהיו באותה השבת בקיבוץ, או נחטפו או נרצחו. עדיין 31 מהחטופים שנמצאים בידי חמאס הם מנירוז. זאת אומרת, מבחינתנו האירוע לא הסתיים. מה שקרה בשבעה באוקטובר זה שבשעה 6:30, יחד עם כל ה... הייתה על נירוז הרעשה, אין דרך אחרת להגיד את זה, ונכנסו עשרות מחבלים לתוך הקיבוץ. הקיבוץ נמצא בעצם קילומטר, 1.5 קילומטר מרצועה, מישורי, אין שום בעיה לי, כאילו, ללכת. זאת אומרת, זה מצחיק, במשך שנים היה לי איזה פחד שהכפר יעלה על נירוז. עלה. מי שנלחם זה חברי כיתת הכוננות, מעטים מאוד מול רבים, זה אנשים שהיה להם נשק, ובעיקר אנשים שהיו בקיבוץ שנלחמו על דלתות הממד, נלחמו עליהן, שלא הצליחו לפתוח להם כן. את הממדים, שחלקם פשוט שרפו את הבית אליהם. אחרים ירו דרך דלת הממד. 8 שעות עד שהגיע צהל. משעה 6:30 צהל הגיע אך ורק בשעה 2, יש ויכוח אם זה 2 או 2:30. עד אז, וכשהם הגיעו לא היה אף אחד. בשעה 9:30 אבא שלי כותב לנו בוואטסאפ של הילדים, הם עוברים מבית לבית, עד שהם יגיעו לא יהיה פה אף אחד. אני הייתי משוכנעת שאבא שלי מתייחס לצבא. אבא שלי התייחס לחמאס. והיו כמה גלים. היה גל ראשון של הלוחמים, עם הרבה מאוד יריות, עם חטופים, עם אנשים שנרצחים, ילדים שנרצחים במיטות שלהם. והגל השני היה כבר גל של בוזזים. את אמרת שנכנסו חמאס ועשו את מה שהם עשו, ואז נכנסו בוזזים? כן, היו כמה... התושבי הקיבוץ מספרים על ה... נשים וילדים. נשים וילדים. צריך להבין את זה. מהכפר ממול, בני רוז... נשים וילדים הגיעו. הסתובבו בנירוז. ובזזו. ובזזו. מחבלים. זה גם מחבלים. אני, יש לי בעיה עם השימוש שלנו במונח מחבלים. אני מקבלת את ההגדרה שהם לא לוקחים על עצמם את הדין הבינלאומי של לחימה, ובגלל זה אנחנו לא קוראים להם חיילים. אבל אני חושבת שחלק מהבעיה שלנו בכלל תפיסתית הייתה שאנחנו קראנו להם כל הזמן מחבלי חמאס, וקראנו לחמאס ארגון טרור,
ואנחנו פספסנו את ההפיכה של החמאס לצבא, שיש לקחתו ברצינות, ויש להבין שצריך להיזהר ממנו. וחלק גדול ממה שקרה לנו בשבעה באוקטובר זה חטא היוהרה. התפיסה הזו שאנחנו חזקים ונהדרים וסייבריסטים ואף אחד לא יכול עלינו, היא לא כל כך החזיקה מים, התפיסה הזו. לא החזיקה בכלל, מה זה לא כל כך? כן. רגע, סיוון, אני, אתה יודעת, זה קשה לעשות את המעבר, אבל בוא נעשה אותו דרכך. באותו זמן שאת חווה חוויות אישיות, את עורכת עיתון. כן, באותו יום, זאת אומרת, ההומור היה, הומור, במבט מהצד, אני התעוררתי בשבעה באוקטובר מטלפון של בת קבוצה שלי, גפן גלצור, שהתקשרה לבקש ממני עזרה, כי בפייסבוק של אימא של בת קבוצה אחרת שלנו, שי לוינסון, בפייסבוק של ברכה לוינסון, עלה בעצם לייב סטורי שרוצחים את ברכה. כן. נכנסים לקיבוץ, מצלמים את זה, רוצחים אותה. ותעזרי. וברגע שהתעוררתי, אמרתי לה, גפן, סליחה, את מדברת עם רובוט. ונכנסתי למוד עיתונאי, נכון? מוד העיתונאי שלנו מאוד מאוד עוזר לנו, שומר עלינו, אתה בניתוק רגשי. בית ילדים עוזר לי, בניתוק רגשי, כישורים שרכשנו ב-18 שנים בבית הילדים. ותפקדתי את האירוע, זאת אומרת, תפקדתי את האירוע בלשבת שעות, בלהעביר הודעות נוראיות לכל רוח, לקבל הודעות מאנשים מהקיבוץ ששרופים להם את הבית, לקבל הודעות מאנשים מהקיבוץ שצריכים עזרה, להבין שזה כבר לא איתנו וזה כבר לא איתנו, ותפקדתי את האירוע. אני מבחינתי ענתי כוחות, הבעיה הייתה שהכוחות לא נעו. וב-8 באוקטובר ניהלתי עם עובדי שיחה, אנחנו במלחמה, אם מישהו מכם במצוקה, נפנו אליי, אני פה בשבילכם על כל דבר, כי אנחנו, בעצם אני עורכת עיתון, והמדינה במלחמה, ועוד קודם נכנסנו לאירוע הזאת עם ממשלה, שאנחנו בהרבה סימני שאלה לגבי היכולת שלה לתפקד את הדבר הזה, עם קבלות החלטות לא ענייניות בכל מה שקשור לתחום כלכלי, ואנחנו במאבק כבר חודשים ארוכים על עתידה של מדינת ישראל, והנה הדבר הזה מתכנס, וזה קורה. אז כן. אז את האמת היא ש... אז אפרופו... כן, אפרופו. כן, אפרופו. כי לצערנו אנחנו קצרים בזמן. אבל זה בדיוק מתחבר, זאת אומרת... אז מדינת ישראל שהיו ספקות לגבי... עתידה הכלכלית. ממשלת ישראל שהיו ספקות לגבי ניהולה הכלכלי עוד לפני זה, בשנה באמת קטסטרופלית. מה קרה לנו בחצי שנה האחרונה תחת ידיו של שר האוצר בצלאל סמוטריץ' במלחמה? כן, של מאזיננו, שלא צופים בנו, אנחנו רק נגיד ש... כן, שמתם לי את בצלאל. חיבדנו אותך בתמונה של בץ. החמוד מאחורייך. אבל גם נתתם לו להיות יותר גבוה ממני. לא, לא. הוא מאחורייך תומך בך. אני רוצה רגע להגיד משהו שיפתיע אתכם. אנחנו תלינו בו גדולות ונצורות. וואו. בצלאל. פליז אקספליין. אני אסביר. אני רוצה לא לדבר על חצי השנה האחרונה, אני רוצה לדבר עוד קודם. תגיע אליה, אבל כאילו... בצלאל סמוטריץ' במשרד התחבורה עשה עבודה טובה. היה איש מקצוע, הקשיב לאנשי המקצוע, עשה עבודה טובה. ואמרנו, אוקיי, לא מסכימים עם דעותיו הפוליטיות. זה לא סוד, אני עורכת דמרקר, אני עובדת בקבוצת הארץ, אני חושבת שלא צריך, לא צריך לנחש באיזה חלק, לא חשודה בזה שאני לא שמאלנית מסריחה בדעותיי הפוליטיות. אבל בסוף, עניינית, אתה בודק איך מתפקדת ממשלה. והיה איזה רגע שכיוונו, שהנה, יהיה מינוי... תפקד יותר טוב ברגע. יהיה מינוי טוב. שיעסוק בטובת העניין. שיהיה ענייני. כן. ועל ההתחלה, מהכניסה של הממשלה הזאת, הדבר הכי מהותי, הוא יחזור כחוט השני, זה נושא אופק חדש לחרדים. החלוקת ההקצאות והתוספת הזה למוסדות הפטור, למוסדות שאינם מלמדים ליבה, בעצם הופכת להיות סיטואציה שבה מדינת ישראל, בתקצוב יתר, מתקצבת מה שאנחנו מגדירים בערות, רוצים שילמדו דת. אבל הם חייבים גם ללמוד את הבסיס ליכולת להשתלב במדינה שדואגת לפריון שלה. ולהיות חלק ממנה ולתרום בה. בדיוק. ואז אתה מסתכל על ממשלה, שאופן קבלת ההחלטות שלה, ואני לא מדברת על המשרדים המיותרים, שזה יגידו היו גם קודם, ואני עוד לא מדברת על ההקצאות הרבות ליהודה ושומרון, ולשטחים הכבושים על חשבון במקומות אחרים, כי בוא נגיד ככה, העם בחר זכותה של מדינה לתעדף.
איפה מנופי הצמיחה? איפה ממשלה שבאה ואומרת, אני דואגת שהמדינה הזאת, התפארו, ראש הממשלה הציג אותו בנו כמי שקיבל את המדינה בתפוזים כן, והפך אותה להייטק. איפה אנחנו דואגים שדור העתיד לא יהיה כותפי תפוזים, אלא מייצרי המכונה שתוכל לקטוף את התפוזים? ואיפה החלק של סמוטריץ' בכל התהליך הזה? א', בלתת לו לקרות. בלדחוף אותו. בלדחוף אותו, יחד עם קיש. לא לעצור אותו. לא לעצור אותו, לדחוף אותו, לעמוד מאחוריו, להסביר למה זה בסדר. אחר כך עכשיו, אתה יודע, אתה לוקח תקציב של מדינה. אתה משתמש בו בצורה לא יעילה, שלא מייצרת צמיחה. ואז קורה אירוע. אני אגיד שהאירוע לא היה צריך להפתיע אף אחד עם האופן שבו מדינת ישראל התנהלה. אחרים יגידו שזה בגלל שאויבינו רעים. Okay. כל אחד שיגיד מה שקורה, אבל קרה האירוע הזה, קרתה המלחמה. קרה. עכשיו בתוך הדבר הזה נכנסו עוד אתגרים, נכון? צריך לשקם את הדרום. צריך להפנות משאבים. צריך לשקם את הצפון, משם, אנחנו לא יודעים מה קורה שם. יש פליטים. והמלחמה הזאת היא עולה המון כסף. Mm-hmm. היא עולה המון כסף, וצריך לעשות אותה. והיית בסדר, חושב נגיד שאחרי שאנחנו מסכימים. יהיה שינוי. תני לנו מאחורי הקלעים, זאת אומרת, הוא מבין את זה, הרי את מה שאת אומרת הוא מבין. היית מצפה שיהיה שינוי. נכון. היית מצפה שהקואליציה תתעשת, שהקואליציה תגיד, אוקיי, יש פה איקס משרדים, משרד מורשת, זה נורא נורא חשוב, מורשת, אני חזקה במורשת, בוא נלך מורשת, על מורשת, אבל עכשיו אנחנו... מורשת, חיזוק הזהות היהודית, כל מיני דברים... בדיוק, נותנים לזה פחות כסף. כן. מוריד את המשרדים המיותרים, כולה 800 מיליון שקל, משהו, נגיד עכשיו זה כבר עם בסיס התקציב, זה נהיה עוד יותר, זה מיליארד 800. מה יותר חיזוק הזהות היהודית, או מורשת, או שימור מורשת, מלבוא ולבנות מחדש את הקיבוצים ולדאוג למפונים? מה יותר יהודי מזה, סמוטריץ'? לא, אפילו לדאוג שתהיה מדינת ישראל, חברים. כן. שתהיה מדינה. אז אתה עוצר את השמנות ואת הדברים שאתה לא רוצה, כי אתה במצוקה. האם המדינה עשתה את זה בתקציב? לא. לא, היא לא עשתה עכשיו, את זה. הוא... היא לא עשתה את זה מספיק. גם הקיצוצים שהיא טענה שהיא קיצצה, לא קוצצו מספיק. עכשיו, בתוך הדבר הזה, זה הגיוני שמדינה שנכנסת לתוך תהליך של מלחמה, הגירעון שלה יהיה גדול. זה קורה. אבל אם אתה יושב עם סוכניות הדירוג, ואתה אומר להם, הגירעון שלי יהיה סביב 6, ואתה לא יודע לחשב שהגירעון שלך יהיה סביב, היום כבר באוצר מדברים בשיחות לא רשמיות על 7-8, יש גם כאלה שמדברים על יותר. אם הגירעון שלך קופץ יותר, שבואו נסביר רגע את הסיפור הזה של הגירעון, נכון? זה קצת מבלבל. שמקשיב לנו בקצה. כי אני למשל לא מבינה הרבה ב... תראו. אני חושב שמה שחשוב לאנשים להבין זה מה הפגיעה בסוף בכיס שלהם ובאיכות החיים שלהם, ובכמה מודעות זה נעשה. איך כל אחד מאיתנו ישלם על זה? זה בהשקעה של המדינה בתשתיות שהתפקיד שלהם לייצר לנו איכות חיים יותר טובה. בסוף תקציב מדינה מנועל לרוב בסוג מסוים של גירעון. הוא לא בניגוד למשק בית, מדינה כשהיא רואה, האמת היא הלוואי וזה היה בניגוד למשק בית, בניגוד לאיך שאני חושבת שמשק בית צריך להתנהל, מדינות לרוב מתנהלות באוברדרפט. כדי, כשאין יש להם אוברדרפט, הן לובות כסף. לכסף הזה יש מחיר. Mm-hmm. מי שמשלם את המחיר הזה, זה האזרחים שצריכים להחזיר את הכסף, מאיפה מביאים את הכסף להחזיר? מהמיסים שלנו. כן. נכון? עכשיו, המיסים שלנו גם יכולים לשמש להמון דברים. המיסים שלנו יכולים לשמש לבניית כבישים. המיסים שלנו יכולים לשמש לעוד רכבות. המיסים שלנו יכולים לשמש לשיפור החינוך. המיסים שלנו יכולים לשפר, לשמש לשיפור הבריאות. אבל אם המיסים שלנו צריכים להחזיר יותר... ואז דרך אגב, הם מחזירים את עצמם, והכסף מייצר עוד כסף. בדיוק, זה השקעה. בדיוק. זה השקעה, כי זה העלאת פריון. אלה דברים שהם השקעה לצורך העלאת פריון. אנחנו נגיע יותר מהר למקומות, יהיו לנו תשתיות אינטרנט יותר טובות, אז אנחנו נעבוד יותר טוב מהבית, יהיה לנו חינוך יותר טוב, אז כולם פה יהיו בהייטקס. המיסים האלה יכולים לשמש לצמיחה. כשיש לנו גירעון גדול, כשאנחנו לובים הרבה כסף המדינה, והיא משלמת עליו הרבה כסף, היא משלמת עליו יותר כסף גם בגלל שהיא חייבת אותו, אז אפשר להלוות לה יותר יקר כי היא חייבת, וגם בגלל שהדירוג שלה היא נחשבת ללווה פחות טוב, זה הסיפור של סוכניות הדירוג. ואז המחיר של הכסף עולה. אם המחיר של הכסף עולה, הכסף שלקחנו, אנחנו צריכים לשלם יותר. אני משלם משכנתה, אני הולך לעבודה, אני משלם מיסים, אני משלם מע"מ, אני עצמאי, אני רוצה לטוס לחו"ל, אני רוצה... מה הולך לקרות לי בשנים הקרובות? תהיה לך רמת שירותי בריאות פחות טובה, חינוך של הילדים שלך יהיה פחות טוב, אתה כנראה תפתור את זה, אתה בזה שאתה תשלם לילדים שלך על מורים פרטיים ותביא אותם לאן שאתה רוצה, ומי בכלל צריך בית ספר שילמדו ביוטיוב.
יהיה לך שירותי כבישים ברמה פחות טובה, תהיה פחות התמודדות והכנה למה שקורה הלאה. המשכנתה שלי, יוקר המחיה שלי. המשכנתה שלך גם ככה הייתה בסוג של בעיה, בגלל שבמדינת ישראל יש קפיצה בכמות האוכלוסייה, והצפיפות בה מאוד מאוד גדולה, יש פה סוגיה מאוד מאוד בסיסית של היצע וביקוש. כן. זאת אומרת, ברגע שכמות האוכלוסייה גדלה, ויותר אנשים צריכים דירות, בין אם לשכור דירה או בין אם לקנות דירה, אז יש בעיה שהמשכנתה עולה. אבל כל העיסוק בדבר הזה, אם הוא לא מתקיים בצורה שרואה קדימה, זה לא סוד שהאוכלוסייה בישראל עולה. מה אתה עושה עם זה? איך אתה מתארגן לזה? איך אתה מכין שירותי הסעה המונית שיאפשרו להגיע ממקום למקום? איך אתה בונה את המדינה הזאת כדי שהנס הזה, שמתפוזים הפכנו לעומת ההייטק, ימשיך להתקיים? נכון להיום, יש במדינת ישראל סביב 300 אלף איש עובדים בהייטק, גם בפריפריה שלה, חסרים לנו רופאים, סתם רופאים, נכון? איכות הרפואה שלנו קשורה גם למספר הרופאים שיש לנו. אם לא מגדלים אנשים שיהיה להם את הכישורים ללמוד רפואה, איך יהיו עוד רופאים? וברמה הכלכלית של מה יהיה לנו? אם סמוטריץ' שנה וחצי, שנתיים מהיום, עדיין שר האוצר, מה יהיה? אבל זה לא רק שאלה מה הוא יהיה. יש במדינת ישראל היום, יש רבע מהתלמידים שלומדים היום במערכת החינוך, הם תלמידים שלא מקבלים את הכישורים הנדרשים כדי להשתלב בשוק העבודה המודרני. עלה עכשיו נושא השוויון בנטל. אבל כשמדברים על גיוס מצה"ל, כי אנחנו במלחמה וזה הזמן לדבר על זה, בעצם מפספסים את התמונה הגדולה. והתמונה הגדולה היא מהו התוצר של החינוך החרדי שאנחנו רוצים לגייס אותו, להוריד לו את גיל הפטור כדי שילך לשוק העבודה. אם השקענו המון המון כסף, כדי שהוא יצא תלמיד חכם וגדול בתורה. בתורה. אבל לא לימדנו אותו חשבון, ולא לימדנו אותו אנגלית. אז זה לא משנה כמה הוא תלמיד גדול בתורה, הוא לא מתאים לעולם העבודה הנוכחי, הוא לא מתאים לצהל. אנחנו מדברים על הצבא, כי היום אנחנו בנקודת קצה על הצבא, וכי יש פה חוסר הוגנות שצועקת. מי יפרנס את הדבר הזה? מי יפרנס אותו? אם הממשלה לא דואגת למנועי צמיחה, ומנועי צמיחה, בואו, הנס הישראלי הוא לא כבישים, הוא און אנושי, און אנושי. תקשיבו, אני ניסיתי תפילות, באמת, ניסיתי. בשבעה באוקטובר לא עזר. שאלה אחרונה, איך את סוחבת את הפיצול אישיות שהוא גם הרעיון הזה? של להתעסק במקרו ולהתעסק באסון, אני חושב שאת בו זמנית. שאלה לא טובה לסגור איתה. למה? קודם כל, זה מה שנדרש. גם צריך להגיד, אנשים סביבי קמו בשמונה באוקטובר, כשהם יודעים שכל המשפחה שלהם כבר לא איתם. כאילו, אני הקטנה, מי אני בכלל בתוך האירוע הזה? I'm here to serve. אני פה לשרת את מדינת ישראל, שבה גדלים הילדים שלי. ואני פה לשרת את חבריי, שמתמודדים עם סיטואציה בלתי אפשרית, של אבא שנמצא שישה חודשים בעזה, בח'אן יונס. של שני ילדים שאתה לא יודע איפה הם. אני פה לשרת אותם, לעמוד מאחריהם, לעשות מה שהם צריכים, ואני פה לדאוג שהמדינה הזאת תהיה מקום שהנכדים שלי, בתקווה שיהיו, יגדלו פה וירצו להיות פה, ושכמו שאני גדלתי פה והיה לי נהדר פה, לשכנים שלי ולילדים שלי, וכן, גם לשכנים של חברה שלי שגרה באחת ההתנחלויות, יהיה טוב פה. שתהיה פה מדינה שתהיה ראויה לאזרחים הנהדרים שיש בה,
לחלק ניכר משריה של מדינת ישראל לא רואים לנגד עיניהם את הגבול הדרומי של מדינת ישראל שפונה מתושביו, או את הגבול, סליחה, הגבול המערבי בדרום שפונה מתושביו, או את גבול הצפון שפונה מתושביו. והם רואים גבול אחד לנגד עיניהם, וזהו הגבול המזרחי. וכל הזמן מנסים להגיד לנו שוב ושוב שבלי המתנחלים, בלי המתיישבים ביהודה ושומרון, אין לנו פה זכות קיום, כי הם מגינים בגופם על תל אביב. כן. אבל בזמן הזה, רצועת ביטחון בצפון, בתוך גבולות מדינת ישראל, אין צפון יותר. אין כן. צפון, שערים צהובים בקריית שמונה, לא כדי למנוע, כדי למנוע כניסה של אזרחים. נגב מערבי, מפונה ולא התחילו עדיין לבנות אותו, ועדיין לא, אתם יודעים שחוק תקומה עוד לא אושר, עוד לא אושר התקציב של תקומה ומה יש שם, עוד לא הזזנו אבן. עם כל מה שנראה לנגד עינינו, זה את עולם התורה ואת הגבול המזרחי של מדינת ישראל, לא תהיה לנו מדינה. סיוון, תודה רבה.